נמצא מקום נוח לשבת או לשכב. נסדר את עצמנו ככה שנוח. נשב או נשכב נוח. ניקח נשימה עמוקה. ועוד נשימה. נעצום עיניים. נרפה את הגוף. ניתן לכל המתח להשתחרר מהשרירים. מהרגליים, מהירכיים, מהבטן, שוכבת כבד על הקרקע, הגב נינוח, הכתפיים, הצוואר. ניקח עוד נשימה עמוקה. נרגיש שכל הגוף רפוי, רגוע. אנחנו הולכים בשביל, במקום יפה בטבע, אוויר נעים, טמפרטורה בדיוק כמו שאנחנו אוהבים. אנחנו הולכים בשביל, מסביב, נוף יפה, ירוק או ים. אנחנו הולכים בשביל, מקום יפה בטבע. מסביבנו עצים, פרחים, אנחנו הולכים בשביל, נוח לנו ונעים. השביל יורד למטה, מתפתל, ואנחנו איתו הולכים בשביל, ולמטה אנחנו מגיעים לנחל זורם, מים צלולים, עצים, ציפורים, פרחים, מקום פסטורלי בטבע. על שפת הנחל דשא רך. אנחנו הולכים בדשא הרך, שוכבים או יושבים על הדשא. אולי יש לנו גם ארסל שם בין עצים, ואנחנו נשכבים על הארסל. נוח לנו ונעים. שמש נעימה מחממת אותנו, ורוח כלילה עוברת נעימה. ואנחנו מרגישים שלווים ונינוחים בפינה הקטנה בטבע שלנו. ואולי לפינה הזאת אנחנו מביאים חיית מחמד או חפץ שנעים לנו שיהיה שם. ונחמד לנו ונעים לנו. אולי אנחנו מביאות או מביאים גם אוכל טוב. אנחנו מריחים ריח טוב של אוכל שאנחנו אוהבים. ואנחנו מרגישים שהמקום הזה, זה המקום שלנו. זה המקום שעושה לנו טוב וחם בלב. זה מקום בטוח, מקום נעים. אנחנו לבד עם הטבע, אולי עם הכלבלב או החתול שלנו, שוכבים או יושבים בטבע. האדמה נעימה לנו ומחממת אותנו. השמיים מחייכים אלינו עם מזג אוויר מושלם. ואנחנו מרגישים טוב, מרגישים חיבוק, חיבוק של היקום, של הטבע שסביבנו. העצים מסביב מגנים עלינו, אוהבים אותנו. קצת פרחים מציצים, הנחל זורם, מים צלולים ניתזים עלינו. ואנחנו מרגישים שכל טיפה של מים מכניסה עוד אושר פנימה. ואנחנו מאושרים ומאושרות. מאושרים ומאושרות בטבע. טוב לנו. אנחנו נחות ונחים.
ניקח נשימה עמוקה, ועוד נשימה. ניתן לעצמנו חיבוק, כי מגיע לנו חיבוק גדול לעצמנו. נניע בעדינות את הגוף שלנו, כפות הרגליים, את הגב מצד לצד. נפקח עיניים, נחזור לכאן, לרגע הזה, כשאנחנו זוכרות את המקום הנעים, הבטוח, שבו היינו, משאירות את התמונה של המקום אצלנו, ובכל רגע נוכל לחזור לשם.